אני מכין לזניה עם תערובות של גבינות. יש לי איזה כל מיני סוגים של גבינות ממשפחה שחזרה מחול, וצריך לסיים איתם. לא שיש תלונות. יש לי כאן רוטב עגבניות, טעים שהכנתי. יש לי כאן רוטב בשמל, גבינות ודפי פסטה. התבנית צריכה להיות משומנת לפחות בצדדים, כי יש נטייה לדפים האלה להידבק לצדדים ולהפריע בחיתוך אחרי זה. הדפים האלה לא צריכים בישול מקדים, אבל הם צריכים שהרטבים, גם הבשמל וגם העגבניות, יהיו טיפה דלילים, שיכילו מים כדי שיהיה לזה מה לספוג, שלא יצא לא מוכן או גושי מדי. השרפה הראשונה תמיד צריכה להיות על רטוב. בכלל צריך שיהיה רטוב גם מלמטה וגם מלמעלה. עכשיו לאלה שברתי איזה כמה, זה לא ממש משנה. שזה יהיה על המילימטר, אבל שזה יהיה מכוסה. שכבה רוטב עגבניות, שכבה של דפי פסטה כאלה, דפי לזניה. תכף נעשה שכבה של גבינות. אפשר לגרד את הכל ופשוט לפזר. אני אעשה, לא יודע, קצת מזה, קצת מזה, איך שיצא. זה גם לא חייב להיות מכוסה ממש עד הסוף, יכול להיות ככה כל מיני חתיכות. יש לי פה פרובלון איטלקי, ריקוטה בתנור, ריקוטה מלוכה, ברי ופרמיז'אן. מספיק. קצת רוטב, למרות שיש את הבשמל. כל הדפים צריכים להיות מכוסים לגמרי ברוטב, שלא יישאר פינה אחת יבשה. קצת כזה, קצת כזה.
שכבה אחרונה, רק רוטב, הרבה. שיחסה את הכל, ערבוב של מה שנשאר, הבשמל והגווניות. זהו, לתנור 175-180 מעלות, משהו כזה, 25 דקות, חצי שעה. לזניה מוכנה, יש ריח מעולה בכל הבית. בוא וואי, מעולה. טוב, לא נותר אלא לנסות. סוף הדרך, טעים מאוד. בתיאבון. הלזניה יצא פצצה. אני אעשה בהזדמנות סרטון איך לעשות את הרוטב בשמל הזה, או בלזניה הבאה. אני כבר מתכן על אחת בשרית עם רוטב בלונז חריף כזה. אכלתי שתי חתיכות, זה לתמונה. זה מנה מפוצצת, גם בגלל הפסטה, גם בגלל הגבינות.